כן, תכין קפה. איך הוא פעם שחר בא לשלם לנו כסף? מי? חילזיע, הוא שחר, שחר. עשינו פמפוליש, חילזיע, הכסף. איך אתה זוכר אותו? חילזיע, מחר, חילזיע. חילזיע, אחי. ואיזה סתם, אנשים. איך אני חייב, תגיד לי. איזה אנשים חרות. חי, חי. פה נתתי לי סעובדת. פה זה בחוץ. תשאי, לא, הבניין שקט לך. מה, אתה תלם? אתה לא חייב. מה חדש? חדתי אתמול. לא מחלת? אתמול בלילה.